בנות. טוב, כמו שאתן רואות, אני מתחילה בתפיחות עם צבע מים לבן של ביוטי קר וספוגית מחנות יצירה שהרטבתי אותה. אני פשוט מניחה את הצבע הלבן בתפיחות על כל הפנים. את האמת שמה שלא עשיתי כאן ואני ממליצה לכן לעשות כשאתן עושות את המסכה הזאת, את השוגר סקול, זה לסמן קודם כל את העיגולים מסביב לעיניים, כדי שיהיה לכם מסגרת ברורה והעיגולים יצאו לכם שווים. זה פשוט יקל עליכם ויעזור למסכה לראות יותר סימטרית ויותר שווה. אז ברגע שסיימתם להניח את הצבע בתפיחות על כל הפנים, אתם יכולות להתחיל לעשות את כמו תחרה פרח כזה מסביב לעיניים. מסביב לעיגולים שסימנתם. כמו שאתן רואות שאני עושה, זה סוג של חצי עיגול עם מכחול דק. ממליצה להשתמש עם מכחול כמה שיותר דק ועדין. אני חושבת שלא לקחתי פה מכחול שהוא מספיק דק, ובגלל זה גם לא יצא לי ממש מדויק. בכל אופן, אז אנחנו מציירות את העיגולים מסביב לשני העיניים, ומיד לאחר מכן אנחנו נתחיל לצבוע. טוב, אז מי שלא רוצה גם לא חייבת להשקיע הרבה כסף. יש הרבה מוצרים טובים וזולים, כמו הפלטה הזאת של סקרה שיש לכם בהרבה צבעים. אני במקרה הזה השתמשתי בצבע ורוד של וואו, אבל גם בפלטה של סקרה יש לכם את הצבע הוורוד שאתם יכולות להשתמש בו, ועם ספוגית בעצם אנחנו תוחמות את הפנים, את קו הלסת ואת הסנטר, ואת קו הלסת, הקו התחתון של הפנים. זה מה שאני בעצם עושה כרגע, שוב בתפיחות, אפשר גם במריחות, זה לא קריטי, אבל עדיף תמיד שזה יהיה בתפיחות. טוב, אז באמצעות מכחול מרובע וצבע סגול, צבע מים סגול, אנחנו לוקחות, ממלאות את המכחול טוב טוב בצבע, טענות אותו בצבע וצובעות את החלל הזה שמעל העין. רק את האזור ממש שמעל העין, שקרוב לקו הגבה, לעשות מין מעבר כזה בין השחור לסגול. באמצעות צבע סגול בהיר יותר, אנחנו צובעות את החלק התחתון של העין, כי אני בעצם רוצה שתהיה מין הדרגתיות, ולכן אני לוקחת צבע סגול יותר בהיר. אם אין לכם, אתם פשוט יכולות לערבב את הצבע הסגול שיש לכם עם קצת לבן, ואז בעצם מה שיקרה, אתם תקבלו צבע סגול בהיר. טוב, אז החלטתי לקבע את הצבע הסגול באמצעות צללית. תכלס, אתם לא חייבות לעשות את זה. אני גם לא יודעת למה עשיתי את זה. האמת שזה פשוט היה נראה לי רטוב כזה ומבריק, אז אמרתי, יאללה, אני אקבע עם צללית סגולה. אבל אם יש לכם סבלנות וזמן לחכות, אתם יכולות פשוט לתת לצבע להתייבש וזה יהיה בסדר. עשיתי גם כמה חיזוקים עם צללית שחורה באזורים של העיגולים השחורים מסביב, אבל תכלס גם את זה אתם לא חייבות לעשות.
באמצעות ספוגית קטנה וצבע ורוד. אנחנו מניחות בטפיחות באזור של גלגל העין. שוב, אתם לא חייבות להשתמש בצבע של וואו, אתם יכולות גם להשתמש בפלטה של סקרה, אם לא בא לכם להשקיע ולא בא לכם להתחיל לקנות מלא צבעים, כי אנחנו נשתמש בעוד צבעים בהמשך. באמצעות צללית ורודה או סומק ורוד אנחנו מקבות את הצבע הוורוד שהנחנו קודם לכן ומטשטשות את המעברים כך שזה ייראה הדרגתי. באמצעות אבקת נצנצים, אפשר גם שקופים, אפשר ורודים, אפשר באיזה צבע שרוצים. אני השתמשתי בוורודים, לא זוכרת איפה קניתי אותם. אז באמצעותם אנחנו בעצם מקבים את הצבע הוורוד מעל גלגל העין. טוב, זה קטע שאני מתחרטת שעשיתי. אם בא לכן אתן יכולות לעשות, אני לא ממליצה. שמתי פה צללית אבקה בצבע ורוד או סגול, אני כבר לא זוכרת, מתחת לעין. אז זה פשוט לכלך והייתי צריכה לעשות מלא תיקונים. אז פשוט לא נראה לי שכדאי. אבל אם בא לכן אתן יכולות לעשות, מאוד בזהירות, מאוד בעדינות. באמצעות מכחול דק בשני הצבעים של סקרה, צבעים הכחולים, תכלת וכחול יותר נכון. אנחנו מציירות את הקו שיהיה קו השיניים של הגולגולת. אני פשוט עשיתי מין סלסולים כאלה, אם בא לכם לעשות את זה בדרך אחרת זה גם סבבה וגם מגניב, כל אחת ואיך שנראה לה. עם אותו מכחול ואותו צבע ציירתי בעצם עם סוג של בין להבה לפרח, לא ממש החלטתי מה זה, אבל אם בא לכם לעשות משהו נגיד יותר עגול, יותר בכיוון של שושנה, יותר בכיוון של פרח, אתם יכולות לעשות, באמת שכל אחת יכולה לקחת את זה לאינטרפטציה שלה. אתם יכולות גם לקחת השראה מהזר שאתם עושות או מתמונה אחרת שראיתן. אני פשוט ראיתי את הזר פרחים ואז אמרתי אוקיי, כאילו פשוט זרמתי מה שבא לי באותו רגע, לא תכננתי את זה יותר מדי מראש. באותו סגנון, באותו קו שהתחלתי איתו, אני ממשיכה גם במצח, עושה שני קווים, סלסולים וכן הלאה. טוב, הרגשתי שמיציתי את הצבע הכחול, החלפתי לצבע סגול ואני ממשיכה לאתר את הפנים. עשיתי שושנה במצח כמו שאתם רואות, סוג של שושנה, ואני פשוט ממשיכה עם קווים וסלסולים בשאר הפנים.
הגענו לחלק הכיפי של השיניים. אני משתמשת בכמה צבעים בשביל ליצור תלת-ממדיות. אתן יכולות לראות שהתחלתי עם הצבע הסגול, שהוא בעצם תחם את אזור השפתיים. אני ממשיכה עם קווים שחורים. עם אותו מכחול פשוט לשטוף אותו ולטעון אותו בצבע שחור. ולאחר מכן אני כבר אוסיף עוד צבע. החלטתי להוסיף נגיעות של צבע ורוד, ואני פשוט עוברת בין הקווים. נעבור לאף. האף הוא בעצם פשוט לב הפוך עם רווח באמצע. זה די קשה לעשות את זה מדויק, אז כאילו אם אתם מוצאות מכחול שהוא הכי נוח לכם ואתם הכי מצליחות להיות מדויקות איתו, פשוט תשתמשו בו, וזה בסדר אם זה לא יוצא סופר מדויק, זה בסך הכל פורים וזה צריך להיות מגניב וצבעוני. החלק הכיפי, פייטים. אז בעיקרון אתם יכולות להשתמש באבנים, או בפייטים, או בנצנצים, או בכל דבר כזה או אחר שבא לכם ומגניב לכם ונראה לכם שזה זורם. אני השתמשתי פשוט בפייטים ורדרדים, הדבקתי אותם עם דבק קריסים. אתם באמת לא חייבות להשקיע סכומים מטורפים, אני חושבת שיש דבק קריסים גם בביוטי קר, גם בסקרה וכל החנויות האלה. פשוט בזהירות, עם פינצטה להדביק אחד-אחד. מה אתם אומרות? איך יצא? נכון מגניב? את הזר, אם בא לכם להזמין כזה, אפשר להזמין דרך החצר של אורלי, אני אשאיר למטה את הטלפון להזמנות. אני הייתי מאוד מרוצה, והזרים באמת יפים ומרשימים ובעיצוב אישי שזה מהמם. מה שאני עושה עכשיו, אני בעצם עושה את הצוואר של הגולגולת, כדי שזה יראה קצת יותר יתחבר ויהיה מגניב ולא נטו כמו מסכה. זהו בנות, יש לנו שוגר סקול, מקווה שאהבתן, אשמח לשמוע מה דעתכן על הסרטון, ואתן מוזמנות כמובן להירשם לערוץ אם עוד לא נרשמתם. נתראה בקרוב, ביי בינתיים.